מנכ"לים יקרים, ברוכים הבאים למשחק הסייבר. המשחק הראשון הוא הכופר. אם לא, תעביר לנו 50 ביטקוין, כל המידע של החברה שלך ימחק? מה ביטקוין? מאיפה משיגים את זה? כמה זה שווה היום? הידיעה על הכופר יצאה לעיתונות. נדרש דיווח לבעלי המניות שלך. אל דאגה, הכל בסדר. המניה צנחה ב-98%. חברה מספר 454 נכחדה. לא! המשחק השני, הווירוס. מישהו שלח לי בבלס. וואי, שנים לא שיחקתי. יאללה, נתקין. זה בבלס? איפה הבועות? חברה מספר 218 נכחדה. מה אתה צוחק? אתה הבא בתור ורק נס יעזור לך. בדיוק! בזכות השירותים המנוהלים של נס סייבר קונטרול, החברה שלי מוכנה לכל מתקפת סייבר אפשרית. הם עשו לנו סימולציות והרצאות, ועכשיו החברה שלי מוכנה להתקפות וכל מיני משחקי תמנונים. אתה יודע, אני אפילו לא אוהבת בבלס. נס סייבר קונטרול. מי שמוכן, מוגן? אני לא מאמינה שנפלתי במשחק של הווירוס. תגידי תודה שלא שיחקנו דג מלוח.